דף תרגילים מספר 32, קבל בזרם חילופין, תרגיל מספר 10. קבל שקיבולו 127 מיקרופרד מחובר לרשת חשמלית של 120 וולט ערך יעיל. תדירות מקור המתח 60 הרץ. מבקשים לחשב בסעיף א' את היגב הקבל, בסעיף ב' את עוצמת הזרם היעיל של המקור, בסעיף ג' את ההספק הממוצע, בסעיף ד' את הביטוי המתמטי של הזרם והמתח במעגל. נפתור את התרגיל. נתון קבל שקיבולו 127 מיקרופרד. מתח המקור E 120 וולט. התדירות 60 הרץ. בסעיף א' מבקשים לחשב את היגב הקבל. היגב הקבל XC שווה ל-1 חלקי אומגה C. אומגה שווה ל-2 פאי F, כלומר 2 כפול 3.14 זה 6.28, כפול התדירות F 60 הרץ, כפול הקבל C 127 מיקרופרד, כלומר 127 כפול 10 במינוס 6. נעשה את החישוב ונקבל ש-XC שווה ל-20.9 אומגה. בסעיף ב' מבקשים את עוצמת הזרם היעיל של המקור. הזרם שווה לפי חוק אום למתח E חלקי XC. המתח נתון לנו 120 וולט ו-XC חישבנו 20.9 אום. נקבל שהזרם I יהיה שווה ל-5.74 אמפר. בסעיף ג' מבקשים לחשב את ההספק הממוצע בקבל. בקבל אין הספק ממוצע, לכן הוא שווה ל-0. לקבל יש אך ורק הספק ריאקטיבי ביחידות ור. בסעיף ד' מבקשים לכתוב את הביטוי המתמטי של הזרם ואת הביטוי המתמטי של המתח במעגל. הביטוי המתמטי I של T יהיה שווה לזרם I כפול שורש 2, ייתן לנו זרם מקסימלי, כפול סינוס, בסוגריים אומגה T, ועוד זווית 90 מעלות יחסית למתח. אם המתח יהיה בזווית 0, הזרם בקבל יהיה בפלוס 90 מעלות. זה יהיה שווה ל-5.74 הזרם שחישבנו, כפול שורש 2 שיהפוך את הזרם לזרם מקסימלי, כפול סינוס, בסוגריים 2 פאי F, כלומר 2 כפול 3.14 נותן לנו 6.28, כפול התדירות 60, הפונקציה היא T, ועוד זווית 90 מעלות, מכיוון שבקבל הזרם מקדים ב-90 מעלות את המתח. נקבל שהביטוי של הזרם I של T יהיה שווה ל-8.12 אמפר זרם מקסימלי, סינוס 377 T, ועוד זווית של 90 מעלות. הביטוי המתמטי של המתח, E של T, יהיה שווה לגודל E, המתח היעיל, כפול שורש 2 כדי להפוך אותו למתח מקסימלי, כפול סינוס אומגה T. המתח היעיל 120 וולט, כפול שורש 2, כפול סינוס אומגה שחישבנו בביטוי של הזרם, 377 T. מכיוון שהזרם בקבל נמצא בפלוס 90, המתח נמצא במינוס 90 מעלות כלפיו, לכן פלוס זווית 0. נקבל שהביטוי של המתח כפונקציה של הזמן יהיה שווה ל-169.7, שזה המתח המקסימלי, סינוס 377 T.